בויה, מה את עושה בויה? היי, יש פה נגד דינגי. היי, עכשיו רואים אבא ופון. והדינגי נוסעת לבד. פון, תנהגי בדינג. פוני יפה, תראי אותה. תראי אותה. הנה שם רואים את רניה ואימא על הסיפון. והלך ללונה פארק? כן. אנחנו באים ללונה פארק. אוקיי? אוקיי. אמא, אנחנו באים ללונה פארק בעצמנו. אבל למה? רוצה שנדע איך הם מצביעים על השלטים לשם? כן. אוקיי. איפה המשורות שלי? הנה הוא שם. מי זאת? מי זאת פה? זאת פוני? מה, את מתביישת מעצמך בווידאו? תני לה בנשיקה, שיראו כולם. כן. אוקיי, אז בואי נצטרך להעביר אותו מהצד השני שלך. קומי רגע, תרשי אליי. פפה צ'ופה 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 צ'ופ. זהו. עכשיו צריכה לחתור. איך אבא לימד אותך לחתור? ככה וככה. כל הכבוד. ככה, בול. כל הכבוד, נסיכה. כן. יפה מאוד. עכשיו גם אבא יחתור, אחרי זה אנחנו נסתובב פה. נכון? כל הכבוד. ביחד. לא, עכשיו תעשה הפוך. ככה וככה. ככה וככה. כל הכבוד. ככה וככה. ככה וככה. ולמשוך. ונאבא ימשוך גם. ואלי תמשוך. ואלי תמשוך גם.